היי, נווה זית. אמרו לי לא לקנות כאן. אומרים שיהודים כבר לא קונים בלוד. משה, תקשיב לי טוב, תקנה. עליי, תאמין. יאללה, הלכתי על זה. בית בנווה זית. אני בפנים. מקסים, משה, מקסים, תתחדש. מקסים. מקסים לוי? הופה, נפלתי גם על נווה זית. יאללה, גם אני קונה בית. תגידו חבר'ה, מתי פותחים את הגרעינים? הנה, בבקשה. עוד יגידו שאני הראשון שפתחתי את הגרעינים. תשמעו, זה מדהים. חכה, עכשיו אני קונה בית בזול. בעזרת השם, בעוד 30 שנה, אני אשדרג לבית חדש. אולי אני אקנה בית לילדים. נראה איפה אני אנחת בלוח. יאללה, תורי לזרוק. וואו, תראו על מה נפלתי. חורבה. אל תקנה לשם. אל תשקיע את זה. נראה לכם? אני איש אמונה. אני לא קונה בית, אני קונה פה בניין. איך נקרא לו? יש לי רעיון. רמת אלישיב. אחלה קריאטיב, רעיון מצוין. וואלה, אהרון, אתה חושב שיבואו אחריך לרמת אלישיב? חכה, עוד ישבו ילדים וילדות בפארק באלישיב. אתה תראה, עוד נריב על הרעש אחרי 11 בלילה. יאללה, תורי. נווה נוף, מה אומרים חבר'ה? שווה משהו להשקיע? פרנקל, תקנה, המחירים עוד שנייה טסים. לא תקנה עכשיו, זה יעלה לך כפול. אטיאס, אוהב את האופטימיות שלך, יאללה, קניתי. בית נווה נוף. אלעד, סמוך עליי. עוד שנייה אנחנו פונים פה בבניינים, חבל לך על הזמן. אתה בטוח? אתה יודע מה? בוא נתערב. אם אני מצליח ליישב את הפרחים, כל שנה אתה חזן בעצמאות. נחלתי ברמת אשכול. יבחתי, אל תתעסק. וואי. חכו תראו, אני קונה פה בית ועוד ירק על שכונה. תשמע שחר, אתה אמיץ. פעם אחרונה שנחתתי ברמת אשכול, קיבלתי קלף, לך לכלא. חשבתי אני פורץ דרך. איזה מלך, סחטן עליך. תראו אתכם כולכם, פורצי דרך. אנשים שרכשו דירות בשכונות השונות. מה אומרים? אני יכול לזרוק גם? וואי, קוביות מחוץ ללוח. אתם חושבים מה שאני חושב? וואי. אשכרה, גני אביב, מי יבוא לשם? אמרו את זה גם על רמת אשכול. תראה מה הולך שם היום. וואלה, יש לי משפט דרייפוס בשבילך. אם תרצו, אין זו אגדה. עוד עתידה לוד להתפרס עד לכפר חב"ד, יחי אדוננו. שכחתי להגיד לכם, הזמנתי את הרוכשים הראשונים של הפרויקטים החדשים, הם מצטרפים למשחק. מה אתם עושים? אתם משחקים מונופול? יואו, אני רואה שאנחנו מגיעים לאזור של הבנייה החדשה. אולי נבנה שם? 6 פרויקטים ראשונים משווקים פה בעיר. תהיו ראשונים, תהיו חלוצים. תהיו לודאים.